אבא תתקן אותי, הנשמה הזו קרועה לשניים, אני עומד אבל חייב לזוז, תאיר אותי באור גנוז. אבא אני חייב אותך, מבארי יבשו המים, בצימוני אל האמת, בין מה שחי למה שמת. הדבר הראשון כשאני חושבת על הרב אבירם, זה הצחוקים שלו, זה האנרגיות שלו, זה השמחה שלו, ומישהו היה באמת מורה דרך. זה איזה בן אדם שמח הוא היה, תמיד מזכיר לי את אח שלי הקטן שהיה היפר כזה וגם מוחא כפיים כל הזמן. ונשמה גדולה, מה אני חושבת? שבן אדם שמח מאוד. זה יותר השיעורים איתו, ואז כל האווירה של כמה לקבל את האחר וכמה לאהוב את האחר וכמה אמונה זה הדבר הכי יפה ואת האור, ופשוט לקבל את כל אדם כאשר הוא, ותמיד זה היה באנרגיה טובה, ותמיד הוא חייך ושמח. למדתי מהרב אבירם מה זה להיות בן אדם אמיתי, בן אדם טוב לב, בן אדם עם איכות, בן אדם שרץ לעבר המטרה ולא מוותר לרגע אחד. למדתי ממנו לקחת את החיים יותר בקלות. הוא תמיד היה כאילו מקליל סיטואציות, ותמיד כאילו הוא היה מוצא איך להקליל סיטואציות, ואין, אני שרופה עליו. מה שאמרתי על הרב אבירם זה שמחה אמיתית ויראת שמיים אמיתית. בבריאות, וכל בן אדם לא משנה מי הוא ומה הוא ומה הוא עבר ואיך הוא נראה, סובב את כולנו. ואם החושך יכה בי, יש לי ירח קטן בחלון שנותן לי קצת אור, יש ילד שמסתכל בי, אולי זה אני שפוחד לישון, כשהבוקר יגיע אתחיל שוב לחלום.